בעמוד קל"ב. והנה חסיד כזה, מלבד העבודה שהוא עובד במעשה מצוותיו על הכוונה הזאת, הנה ודאי צריך שיצטער תמיד צער ממש על הגלות ועל החורבן מצד מה שזה גורם מיעוט כביכול לכבודו יתברך. צריך האדם לא רק להצטער על חסרון העבודה בעבודת השם, ואילו הדבר לצער אמיתי, כי הוא לא יכול לסבול שכבוד השם מזדלזל חס ושלום, אלא גם שיהיה לו צער על העבודה שהוא עובד על המצוות, גם על החורבן שנמשך. העובדה שאנחנו עדיין לא נשענו, זה הקטע הזה כבר למדנו אותו, זה חילול השם, שמקום המקדש נמצא בידי ערלים, זה חילול השם נורא. אם אדם הוא חסיד שאכפת לו באמת, אוהב את השם ואכפת לו מהצער של השכינה, צריך שיהיה לו על זה צער גדול, שתמיד יבכה ויתאבל על חורבן המקדש, כי זה צער של השכינה, כי זה חילול שמו יתברך. וזה גם ממעט בכבוד השם, כמובן. נתאר לנו מהבית המקדש עכשיו בנוי על תילו, רואים שם 10 ניסים קבועים, רואים כבוד השם והדרו, כל אחד שחטא מביא קורבן, מתחפר לו, העם נראה אחרת, כל העם נראה אחרת, העולם נראה אחרת, הקדושה של השם מתפשטת בכל העולם, על ידי שהמקדש לא בנוי, ועל ידי החורבן הזה ששם, מתמעט כבוד שמיים, והתאווה לגאולה, לפי שבא יהיה עילוי לכבוד שמו יתברך. הוא צריך להתאבות לגאולה, למה? כי על ידי הגאולה יהיה עילוי לכבוד שמו יתברך. לפעמים אנחנו מתאבים לגאולה כדי להינצל מהצרות, כדי להינצל מהגויים, שיפסיקו לאיים, שיפסיקו להפחיד אותנו, כדי שלא יהיו בעיות של פרנסה, כדי שלא תהיה שנאה בינינו. באמת כל זה הוא תלוי בגאולה, זה נכון. אבל החסיד הוא לא מסתכל על טובת עצמנו, אלא הוא מסתכל... זה בשבילי? כן. תודה. אני רק רוצה שיבוך את האדוני, העולם שהכל נהיה בגבר. החסיד... הוא מחכה לגאולה ומצפה לא כדי שיהיה לנו טוב, כדי שכבוד שמיים יתרבה בעולם, כדי שיתקדש שמו יתברך בעולמו, על הכל יתגדל ויתקדש שמו שמך מכם. על זה הוא מצפה לגאולה, לא בשביל שיהיה לנו טוב. נכון שיהיה לנו טוב, נכון שהגויים אז כולם ירוממו ויפארו את עם ישראל והתאבו לשרת אותם ולעבוד אצלם באמת ובתמים מתוך אהבה, יכירו וידעו כל יושבי תבל כלאחד חרע כל ברך תשעה כל לשון, ידעו את האמת, זה חשוב, אבל לא זו השאיפה של החסיד. השאיפה של החסיד קודם כל שכבוד השם לא יתחלל, שכבוד השם יתרומם, שהקדוש ברוך הוא יהיה בשמחה כביכול. הוא מתאווה ומצר לכבוד ירושלים והתפלל תמיד על גאולתם של ישראל והשבת כבוד שמיים לעילוי. ואם יאמר אדם, מי אני ומה אני ספון שיתפלל על הגלות ירושלים? יכול אדם אומר, טוב, בסדר, אתה צודק, צריך לבכות, אבל מי אני? אני אבכה על גלות ירושלים ועל החורבן, דברים כאלה גדולים. שכל העולם תלוי בו, מי אני? אני בקושי יכול לבכות על הצרות שלי, גם את זה אני לא יודע. אתה רוצה שאני אבכה על צרות של השכינה? על דברים כאלה גבוהים? מה אתה דורש ממני? אומר הרב, ועוד אומר, מפני תפילתי כונסו כל הגלויות, תצמח הישועה. תשובתו בצידו,
כאותה ששנינו, לפיכך נברא אדם יחידי, כדי שכל אחד יאמר בשבילי נברא עולם. כשהקדוש ברוך הוא ברא אדם, הוא לא ברא כמה בני אדם. ברא אחד. אפילו האישה שנתן עמדו ברא אותה בצרעו. אדם אחד ברא. למה נברא, אומרת הגמרא, למה נברא אדם יחידי? כדי שיאמר בשבילי נברא עולם. כל אחד הוא יחיד לעצמו. כל אחד נברא עולם בשבילו. ולא יאמר מי אני, יש כוח. יש כוח, כשאנחנו עושים עבירות חס ושלום, יש כוח להרוס. וקל וחומר שיש כוח לבנות כשאנחנו עושים תיקון. ואנחנו לומדים תורה ועושים מצוות, יש כוח אדיר בידינו. כל אחד. לא יאמר זה רק הרבנים או רק הצדיקים. אף אחד לא מדד מי יותר גדול מהשני. אנחנו לא יודעים. יש אדם שהוא פשוט ונראה פשוט והוא גדול אצל הקדוש ברוך הוא. כי אמונתו תמה וזכה ומעשיו טובים ועושה כל מה שבידו לעשות. יש אחד שנחשב חכם וגדול ואצל הקדוש ברוך הוא זה לא מדויק. החשבונות של הקדוש ברוך הוא הם עמוקים מאוד מאוד. ואף אחד לא יזלזל בעצמו. אסור. כל אחד יתפלל, גם על השכינה, גם על עם ישראל, גם על החורבן, על הכל. לא יאמר מי אני. כל אחד חשוב מאוד. יתרה מזה, להשלים דברי הרב, רבנו ארי אומר שכל התפילות שהתפללו כל ישראל מיום שנברא עולם עד היום, אף תפילה לא תאמר שהיא כאילו כפולה, מיותרת. כל תפילה צריכה. וכל תפילה עושה תיקון מה שלא עשתה קודמתה. ותפילה של כל אחד עושה תיקון אחר שאף אחד לא יכול לעשות רק הוא. כי אנחנו כולנו גוף אחד מבחינת נשמה אחת. כולנו חלקים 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 כמו שיש מכונה או מטוס שהוא עשוי מהרבה הרבה מאות ואלפים חלקים. ואם יחסר אחד מהם יש חלקים שיכולים לגרום שבכלל לא יזוז. יש חלקים שיכולים לגרום שתהיה איזה תקלה, וכן על זה הדרך, השלמות שלו, שכל החלקים נמצאים. ככה אנחנו, כל יהודי הוא חלק מגוף שלם, וכל חלק צריכים אותו לגוף. צריך תפילה של כל אחד. גם כל תפילה, מה שאתה מתפלל היום, זה לא מה שהתפללת אתמול, וזה לא מה שתתפלל מחר. כל תפילה, אפילו שזה אותם מילים, באותו זמן, כל תפילה עושה תיקון אחר, זה רבינו ארי אומר. כן, לעולם לא יאמר אדם מי אני. כל התפילות צריכות, וכל אחד צריך לתת את חלקו. מי שלא נותן, הוא מחסיר. הוא מחסיר, וזה מעכב את הגאולה. לפיכך נברא אדם יחידי, זה לשון הגמרא. כדי שכל אחד יאמר בשבילי נברא עולם. וכבר נחת רוח הוא לפניו יתברך שיהיו בניו מבקשים ומתפללים על זאת. עצם העובדה שמתפללים על ישועת השם, עצם העובדה שכואב לנו על השכינה שהיא בגלות, עצם העובדה שכואב לנו על חורבן, זה עושה נחת רוח לשם. זה מראה לו כמה אנחנו אוהבים אותו, כמה אכפת לנו ממנו. ואף שלא תעשה בקשתם, פני שלא הגיע הזמן, פעמים מתפללים ועוד לא הגיע הזמן ולא נעשתה, ומאיזה טעם שיהיה, עיניהם עשו את שלהם, והקדוש ברוך הוא שמח בזה. אפילו תפילה שלא מתקבלת, זה לא אומר שהלכה חינם, חס ושלום. כל תפילה עושה, רק יש תפילה שעושה מיד פעולה, ויש תפילה שלוקח זמן, יש תפילה שלוקח זמן עד שהיא עושה את הפעולה שלה, אבל היא עושה. ויש תפילה שהיא שמורה לעת מצוא. קדוש ברוך הוא גונז אותם תפילות וכשיש צורך הוא מוציא אותם. כמה ניסים ונפלאות נעשים לנו על ידי תפילות שאפילו לא התכוונו ולא חשבנו.
ועל היעדר דבר זה התרעם את הנביא ויר, הנביא ישעיה אומר ויר כי אין איש וישתומם כי אין מפגיע. חדוש ברוך הוא השתבח שמו רואה שאין איש. אין איש שיתפלל, אין איש שכואב לו, אין איש שאכפת לו מה שקורה, זה כואב לו לקדוש ברוך הוא. וישתומם כי אין מפגיע. מפגיע זה גם כן לשון תפילה. מפגיע שהוא מפגיע בשם להתפלל על הצרות, ואמר והביט ואין עוזר, וישתומם ואין סומך. הוא רוצה עזרה כביכול. קדוש ברוך הוא רוצה שנעזור לו. הוא צריך את העזרה שלנו. מה אנחנו ניתן לו? אבל התפילה שלו מעוררת רחמים שלו. התפילה שלנו מעוררת הרחמים שלו. ואז ישועתו קרובה. והוא מחכה לזה. הוא מצפה לתפילות שלנו, השתבח שמו. ואמר, ציון היא דורש אין לה. ציון היא, משל ישראל, שהיא חרבה, דורש אין לה. ופרשו חכמים בגמרא בסוכה, מכלל דבעיה דרישה. מזה שהנביא אומר ציון היא דורש אין לה, אומרת הגמרא משמע שצריך דרישה, צריך לדרוש אותה, צריך לבקש אותה, צריך לחפש אותה. צריכים אנחנו לדרוש, שאלו שלום ירושלים, אומר הכתוב. שאלו, תגידו מה שלומה, לבקש אצל השם, תרחם עליה, על ירושלים, על כל ארץ ישראל. ציון היא דורש אין לה, יכול להיות דבר כזה. צריך כל אחד, וכל אחד יש לו את החלק שלו, ולא יום, לא, זה ענבה פסולה שיצא רע מכניס, מהתפילה שלי תעזור. זה לא נכון. כולנו נתפלל, כולנו נבקש רחמים, בלב שלם. הרי כאן שחייבים אנחנו בזה. זה לא רק מעלה, אלא זה חובה, צריכה דרישה. זו חובה, חייבים אנחנו בזה. ואין לנו להיפטל מפני מיעוט כוחנו, כי על כיוצא בזה שנינו לא עליך המלאכה לגמור. והיא אתה בן חורים, להיפטל ממנה. לא עליך המלאכה, זה שאתה לא יכול לגמור ולהשלים, בסדר. הגמר הוא בידי הקדוש ברוך הוא. לא עליך המלאכה לגמור. אבל היא אתה בן חורים להיפטל ממנה, אתה אומר, היות ואני לא יכול לגמור, אני אעזוב את זה, לא? חייבים, זו חובתנו לדרוש ולהתפלל על ירושלים, על ישראל, וממילא זו התפילה על הקמת שכינתה מעפרה ולהחזיר את הקדושה למקורה ולמקומה. זו התפילה הכי גדולה. וזה מכלל אהבת השם והדבקות בו. כי אם אתה אוהב את השם, אתה לא יכול אותו בצער. אחד שעובר ורואה אדם שאוהב ויושב בקור בחוץ, אין לו במה להתכסות ואין לו איפה לשבת להתחמם, יכול להשאיר אותו ולהעלים עיניו ממנו? חס ושלום. ליבו מתמלא עליו ברחמים, לוקח אותו, מכניס אותו לביתו קודם כל, מחמם לו את הבית, נותן לו סמיכות טובות, נותן לו להתרחץ מים חמים כדי שיחזיר לא את הבריאות שלו, נותן לו לאכול מאכל טוב ומזין, דואג לו כי אוהב אותו. אפילו אחד שאתה לא אוהב, תעשה לו את זה מתוך רחמנות, מתוך אהבת חסד. קל וחומר אחד שאתה אוהב, זה דמך ובשרך. אז אם אנחנו אוהבים את השם, יכולים לראות השכינה יושבת בחוץ, בעוונות, בעוני ובחסר כל בעוונותינו הרבים. בפירוש, בסוף פתח אליהו מה כתוב? אנת חשבת די מיומד התחרה במחדשה, די ענה בבית הדילי וענה בישוב הדילי. אומרת השכינה לנו, אנת חשבת לכנסת ישראל לנו, אתם חושבים שמיום שנחרב בית המחדש, אז השכינה עלתה, ענה בבית הדילי, בישוב הדילי, ואני יושבת בשקט, בכבוד ובהדר, ואתם בגלות. לאו אחי, דלענה, כל זמנה דענת בגלותה, שכינתה בגלותה. בפירוש אומר, לא נכון אומר, לא נכון מה שאתם חושבים. אם אתם בגלות, גם השכינה בגלות, גם היא לא חוזרת לביתה. נשבע השם במינו בזרוע קודשו,
שלא ייכנס לביתו עד שישראל ייכנסו. אז אם אנחנו רואים החורבן הזה, אז השכינה בגלות, איך אנחנו נוכל לשבת בלב שקט? איך נוכל לשבת בלב שקט? כשהשכינה נמצאת בגלות. צריכים להתעורר על הדבר הזה. ועכשיו אנחנו נמצאים ערב ראש חודש אלול. הנה זה עומד אחר כותלנו. בכל העולם, בכל העולם כולו, בכל העדות, בכל החוגים, מגיע אלול, יש התעוררות. לפעמים, היצר הרע יודע את זה, יודע שבאלול מתעוררים וקמים לסליחות, מתפללים יותר טוב ולומדים יותר מהרגיל, ומכוונים יותר בתפילה, הוא יודע שאנחנו מתכוננים לאלול, הוא יודע את זה, הוא גם למד כבר, שמע כמה שיחות, ויודע מה זה אלול, מה הוא עושה. הוא מחפש דרכים, יש לו הרבה דרכים. א', הוא אומר, כן, כן, ודאי אתה צודק, אלול צריך לעשות משהו מיוחד, האלול הזה הוא עכשיו בא, שרה, אתה צריך לעשות משהו רציני, משהו לא, לא פשוט. כמה אלולים עברו, ולא הפעם צריך, אבל אתה צריך יישוב הדעת, צריך. אז הוא מתחיל להכניס אותו ככה לשקט, לשלווה, ומביא לו איזה בלבול. בינתיים שבת זה ראש חודש, הוא אומר לו, טוב, השבת זה אתה עוד עם הבית, יום ראשון אתה הולך ישיבה. עד יום ראשון, ברוך השם אתה, אבל ביום ראשון, אתה תתחיל, אם זה בכולל, אם זה בישיבה, אפילו אדם שעובד ביום ראשון, ואז אדם מחכה ליום ראשון, והיא ביום הראשון, מביא לו איזה עניין, שכח אלול, שכח תשרי, שכח את העולם, מסכן נטרד. מתי הוא נזכר? ביום שני בערב וביום שלישי. תופס לעצמו, אומר בו שעולם, כמה אמרתי ביום ראשון, והנה, בא עוד פעם מצערה, מנחם אותו, לא קרה כלום, מה יש? זה רק יום ראשון, יום שני, אבל מה אתה באמת רוצה להתחיל, מתחילת השבוע? תראה, השבוע הזה כבר, מה שהיה היה, תלמד מה שאתה יכול, אבל ביום ראשון הבא, אבל תיזהר, הפעם יום ראשון, ואדם אומר, טוב, ביום ראשון אני אתחיל. אבל הפעם באמת אני, עד שהוא נזכר שהוא ככה הפעם, עוד פעם, וככה הוא מבלבל את האדם. ואם אדם הזה כבר התעורר על השיטה הזאת, והוא תופס בכל כוחו, לא נותן לזוז איפה שנזכר, אז מה אומר לו את זהרה? עכשיו בא אליו בצורה של חוכמה. אומר לו, תגיד לי, אתה רציני? אתה באמת חושב לעבוד את השם? אז מה, רק באלול מה אתה עושה פה? אתה משחק על מישהו? זה הקדוש ברוך הוא. אם אתה רוצה להיות טוב, צריך להיות טוב כל השנה. מה זה אלול? רק בגלל שהגיע כמו אחד שהוא ילד קטן, רואה את המשגיח, מתחיל ללמוד. מה אתה עושה? אתה רוצה ללמוד? תלמד כל השנה. מה אתה מחכה לאלול? וככה הוא מחליש אותו. אפילו שאדם לא שומע לו, אבל מקרר אשר קרחה בדרך. עושה איזה קרירות. מה צריך לעשות? צריך להשיב לו במטבע שלו. תגיד לו, ואם הגיע אלול שיום הדין מתקרב ולא נתעורר, איך זה ייראה לפני השם? מה יגיד עלינו הקדוש? איזה כעס נעשה לו. גם כששלח לנו כבר הזמנה לבית המשפט, לא נתעורר, לא נתפוס עצמנו בידיים, נתחיל לחשוב, מה יאמר הקדוש ברוך הוא על זה? הלא תראו, ביום ראש השנה כל העולם נידון, לא רק אנחנו, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, כולם. הם לא יודעים בכלל. יש כאלה, יש להם אותו יום איזה הפגנה, אחד יש לו איזה חגיגה, אחד יש לו איזה גיהנם שיגח אותם. הם לא יודעים מה זה, מה זה יום הדין, לא יום הדין. רק אנחנו באהבת השם אותנו,
הוא גילה לנו שביום ראש השנה נידונים. למה השם גילה לנו? זה אומר בעצמו שהשם רוצה שנתעורר. ואמרו חזל, מה זה שופר? שפרו מעשיכם. חשבו אומרת, שפרו, כדי שתבואו לפני נקיים, ואני ארחם עליכם. ואפילו אם אדם עושה את זה רק בדרגה הנמוכה, מתוך יראה ופחד שמלוא יכתב לחיים, גם זה דרגה, גם זה משהו, גם על זה מגיע לו שכר. ולעוד, אלא על ידי זה שהוא עושה כך, מפני פחד הדין, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. לאט לאט הוא יעלה על הקו הנכון, על הדרך הנכונה, ויבוא לאהבת השם. אבל אם גם באלול לא יתעורר, אז מה נשאר לו? זה מראה חוצפה ועזות כלפי חודשי מלכו. שמגיע, שולח לו אדם רגיל, קבל הזמן בית משפט, חודשיים או שלושה לפני כן הוא מתחיל כולו לראות. מחפש עורכי דין טובים, מחפש ראיות, מחפש עצות, תפילות, סגולות. פה יום הדין של הקדוש ברוך הוא דן את העולם. וכותב את האדם, יש שכותב אותם לחיים, השם יכתוב אתכם, יכתוב אותנו לחיים, ויש חס ושלום דברים אחרים. ואדם יישב ולא יירא ולא יפחד, וימשיך את השגרה שלו. להפך, יאמר, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני רוצה לעבוד אותך בלב שלם. אלא שהחולשה הטבעית וכוח של התרדות של הפרנסה והתרדות של החיים, פעמים משכחים אותנו, פעמים אנחנו מתבלבלים, פעמים לא שמים על לב, שוכחים, עכשיו אנחנו רוצים להתעורר, תעזור לנו. תעזור לנו, ריבונו של עולם, עכשיו אנחנו מתגברים על כל החולשות, מתגברים אפילו על כל הצרות, רוצים לשכוח הכל, רק אותך, רוצים להתקרב אליך. אז הקדוש ברוך הוא רואה שיש התעוררות, הוא רואה שיש רצון, ומתחילים לעשות, אז הוא מושיט לנו את ידו. אז זה לא טוב רק בשביל יום הדין, זה כבר טוב לתמיד, זה אדם מתקרב. כשאדם עולה, יש לו תקווה להמשיך, גם אם לא ב-100%, אבל יש, תמיד אדם מתעלה. לא נשבר ונאמר כמה אלולים עברו ולא, חס ושלום. בכל אלול אדם עולה ומתעלה. רק נכון, לא כמו שהיה בתוך אלול, אגח קצת לפעמים אנחנו מתקררים וזה חבל. אבל ברוך השם אנחנו נמצאים בסך הכל בעלייה. עולים ועולים. ואפשר שהפעם בעזרת השם נעשה התאמצות ונפקח את עינינו ונגיע באמת למדרגות שנתמיד בהם, כי זה שתי בחינות, מי יעלה בהרשה ומי יחום, מי יתקיים ממקום קודשו. בפרט השנה זיכה אותנו הקדוש ברוך הוא שאלול הוא בליל שבת, מתחיל בליל שבת. אתם יודעים מה זה שבת? הצרע אומר שבת, יש הצרע מיוחד לשבת. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, גם מהימים. הצעה של שבת, הוא יודע שלימוד תורה בשבת, ההישגים של לימוד תורה בשבת, אין להם אח ורע בעולם. אדם על ידי לימוד שבת מתעלה, מתעלה בתורה, נהיה תמיד חכם מופלג אם הוא מרגיל עצמו, בפרט אם מקיים בנפשו ואתה קום בעוד לילה, ולומד, אם אדם קם בעוד ליל ויושב ולומד, חוץ מהעונג המיוחד, הרב חתם סופר בהקדמה לספר שלו על התורה, יש לו ספר על התורה, תורת משה, נדמה לי קרא לו, תורת משה. הוא כותב בהקדמה, אומר אותם החופשיים, כבר אז היה להם השם הזה, אומר, הם מתרחקים, למה? כי הם מחפשים להם תענוגות. אומר, יש תענוג אחד שאם ייתנו בו כל התענוגות שלהם לא ישווה. מהו התענוג הזה? אומר, זה הם לא יודעים. אומר, לקום בליל שבת, בעוד ליל, בשתיים, בשלוש, ולשבת ללמוד עם כוס קפה, אומר, שום תענוג בעולם לא ישווה לזה. ככה הוא כותב על השם.
ומי שינסה את זה יראה כמה הוא צודק. שום עונג בעולם לא שווה את זה. אבל לא רק קפה, ללמוד עם קפה, לא לשתות קפה עם ללמוד. ללמוד תורה עם קפה. קודם כל לימוד תורה, והיא העיקר. ואז הקפה מקבל טעם מעין עולם הבא. קפה הזה לא תתנו בו במשך השבוע. כל כספיכם לא תוכלו להשיג אותו. לקום בעוד לילה ולמוד. זה כולל שבת. עכשיו, השבת הזה זה שבת וראש חודש. זה מתנה כפולה. ועוד שזה ראש חודש אלול. לשבת, לבוא וללמוד בשבת הזה. לא לומר עד יום ראשון. לשמוע עצה של כסיל. צערע כסיל. זכין וכסיל. לשמוע עצתו. שייתן את העצות לעצמו, יעזוב אותנו. יניח אותנו במקומנו. אנחנו מתחילים ליל שבת. החכם עינה בראשו התחיל הלילה. רוב העולם שהם אכפת להם היום עשו תענית כדי להתכונן. אז הלילה לפחות שזה הערב ראש חודש, וכמחר לנצל אותו. מה שמוכרחים לעזור בבית זה מצווה גדולה. ולעשות את זה בעין טובה. באהבה ובשלום. ומה שלא מוכרחים יהיה מנוצל ללימוד תורה. הלילה כבר לקום מוקדם. לכבוד אלול, וללמוד, ולהתחנן, להתפלל לפני השם. השבת צריך להיות קודש. אשרי אדם שישמור את זה כמה שאפשר לא לישון. כמה שהצעירים לא צריכים לישון בשבת. אבל מי שמוכרח ישן מעט, לא הרבה. על זה לא אמרו כל המרבה. זה מיעוטו יפה. גם לסכנים, קל וחומר הצעירים. מיעוטו יפה. לקום בעוד לילה, ללמוד, זה... בפרט עכשיו, ולהתחיל אלול ביד, ברגל ימין וביד ימין. להתחיל אותו בהתמדה, בשקידה, וגם בתפילה טובה. לשים לב כל התפילות. מעכשיו להתחיל לשים לב שהתפילות לא יהיו כמו תפילות רגילות. שיהיו תפילות עם רגש, שיהיו תפילות עם הבנה, יהיו תפילות עם שימת לב, לדעת איפה אנחנו נמצאים, לפני מי אנחנו עומדים. אחר כך בידה ביום שבת במשך היום. ירבה בתורה. מוצאי שבת זה כבר א' אלול. ביום שבת זה א' דרש חודש. מוצאי שבת זה כבר א' אלול. שלא יחסר. שהאלול הזה יהיה שלם ומושלם. תמים בכל. על יחסר המזג. לא יחסר דבר. כולו תורה. אותו דבר ביום ראשון. בבוקר להתפלל וללמוד תורה. גם מי שצריך ללכת לכל ילמד עוד קודם ולהתמיד ולא לחכות. ואם קרה איזה תרדה, לא יאמר טוב מחר אני, מיד כשיתעורר יגמור, יגיד טוב עכשיו אני לומד. עכשיו, לא עוד רגע, לא עוד שעה, חס ושלום. אל תאמר לי כשאפנה שני, שמי לא תיפנה, חס ושלום. מיד. באותו רגע ממש, יש התעוררות, אפילו קרה איזה שבירה, קרה איזה ביטול, לא יתפעל וישבר. מיד ואנחנו קמנו ונתעודד, מיד. לתפוס את האלול הזה שגם הסליחות לא יהיו רק לצאת ידי חובה. כשאדם אומר אותם, ישים ליבו למילים הנפלאים, מעוררים את הלב, איזה מילים, איזה מילים יש בהם. זה גדולי הפייטנים שלנו, המשוררים הקדמונים. זה בשלמה בן גבירול, זה ביהודה הלוי, במשה בן עזרא, באברהם בן עזרא, ועוד כתבו אותם אלה קדושי השם, מלאכים, באופנים, היו בכוח החוכמה שהשם חנן אותם מתוך התורה, הגיעו להשיג את השם יתברך ולהיות קרובים אליו. המילים שלהם עושים ממש מרעידים את הלב ואת הנפש של האדם. אם אדם מתבונן בהם, הוא מתקרב אל השם. זה מחדיר בו אמונה ודבקות בשם, אי אפשר לתאר. צריך לשים לב למילים, לשים לב טוב. וכמו שאומרים שם, דמעות תזיל עיניך ותדע חטאים. זה לא דבר פשוט. צריך להרבות בתפילות. וגם בתורה כמובן, בלי הרף, בשקידה, בהתמדה, גם בכבוד החברים, בן אדם לחברו, לא לוותר על זה בשום פנים.
להרבות אהבה, להרבות ידידות, להרבות רעות. יש גם שעושים מרבים בצומות בחודש אלול. זה כל אחד לפי יכולתו, זה אי אפשר, הדור שלנו חלש. אבל מי שיכול מדי פעם יעשה איזה צום, זה טוב, כי המצב שלנו הוא לא פשוט. בצדקות, צדקות לתת כל אחד, אפילו קצת יותר מיכולתו, כדי שבעזר השם יזכה לחיים, הוא ואשתו, בניו, צדקת הציל ממוות, וגם ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, זה גם מקרב. להתחיל האלול הזה, שיהיה באמת דבקות בשם, יתברך באמיתי, וכולו רצוף אהבה, שלא יהיה בו חיסרון. גם אם קורה חיסרון, לא להתייאש. מיד לתקן, מיד לחזור. צערה גורם איזה בלבול, אחר כך הוא מביא משבר. הנה, לא יצא לך אלול כמו זה. לא. מיד לקבל, מיד להתחרט על מה שאיבדנו, ומיד להתחיל. מיד זה, תקחו איתכם את העצה הזאת. לא להתמהמה, לא לחכות, לא לדחות, בשום פנים לא לדחות את ההתעוררות ואת ההתחזקות. יהיה רצון שיהיה חודש הזה, סוף וחץ לכל צרותינו. תחילה בראש לפדיון נפשנו. ויהיה כולו רצוף אהבת השם ותורתו, ונזכה לכתיבה טובה וחתימה טובה עם כל ישראל אחינו ונאמר אמן. רבי חנניה.